מה כל חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. אני יודע שהרבה זמן לא עשיתי סרטונים, אבל ברגע שאני עושה אליט אחד או טופ 100, אני עושה סרטון פרסים. חברים, שנייה לפני שנתחיל לסרטון, אנחנו כמעט ב-30,000 סאבים, זה מספר מטורף, אז שנייה לפני שמתחיל, אל תשכחו להירשם לערוץ מי שחדש, לתת בלייק ולהפעיל את כפתור הפעמון, זה ממש ממש חשוב ועוזר. טוב, אז אני אראה לכם עם איזה קבוצה עשינו השבוע 28-2. זאת הקבוצה שעשינו השבוע, הייתה 28-2. קבוצה מאוד מעניינת, אני החלטתי בגלל שפחות או יותר נגמרה העונה התחרותית. תרשמו לי גם פה למטה בתגובות איזה קבוצה לעשות, איזה שחקנים, מי לשנות, מה פה, מה בא לכם, תרשמו, אל תתביישו, אני לוקח הכל ומחשב, כמובן שחקנים שכיפים. כוכבי השבוע היו מלדיני, שהוא פשוט מטורף, באמת בלם אחד הטובים שנגעתי בו, פרנקי שממש וואו, כאילו וואו, ממש שווה כל שקל, ודניס ברקאם שאני מסרק איתו בגלל שאני אוהב אותו, לא בגלל שהוא טוב. עוד פעם, בפעם המיליון שואלים אותי הרבה מאוד אנשים אם הוא טוב, אתה ממליץ עליו, זה הוא לא כל כך טוב, הוא טוב בשבילי כי אני יודע איך לשחק איתו, הוא גרם לי להתאהב בדבר הזה שנקרא פיפה תחרותית ואיתו שיחקתי מתמיד. 53 משחקים ברייבלס בליב 1 ובפוד צ'מפיונס, 60 שערים, 18 בישולים מעמדת הקאם. לי הוא היה טוב מאוד, הוא שחקן ממש ממש טוב עם הכדור, הוא כבד טיפה שזה חיסרון גדול שלו, אבל פינישר ברמה מאוד מאוד גבוהה. ג'ורג' בסט גם הפתיע אותי מאוד, לא רע בכלל, באמת ממליץ עליו לקו, לא רע בכלל, באמת שחקן לא רע בכלל. ויארה זה ויארה, לא צריך להגיד יותר. רמוס, אמרתי מזמן על ה-SBC שלו שהוא מעולה, ואמבאבו הוא אחד המגנים הכי טובים שנגעתי בהם. אם יש לכם איזשהו דרך לשלב אותו, גם אם הוא יהיה על 7, הוא מגן ענק. אני לא יודע איך הוא כקשר, אבל לפי הוא שחק כמגן, והוא היה ענק. אני אראה לכם איך זה עובד, איך אני עברתי במשחק. עברתי במשחק ל-4-2-3-1, שזה עבד ככה: ברקאמפ לפה, אמבאבו לפה, רמוס לכאן, וג'ורג' בסט לפה. זה היה בדיוק ככה, 4-2-3-1, שרמוס בבלם, מלדיני ביחד איתו, אמבאבו, מנדי, דרשטגן, אחד השוערים הכי שבורים במשחק, ממש מעולה. דיונג וויארה, קישור שאני לא צריך להגיד יותר מדי, ההתקפה שלי היא הייתה סיבה שלא עשיתי תוצאה טיפ-טיפה יותר גבוהה. ברקאמפ, בסט, אמבאפה ונאמר, התקפה מצוינת. השבוע כמובן אני אשנה לקבוצה אחרת והרבה יותר מגניבה, או לא פחות מגניבה. נחזור למערך הקודם ואני אראה לכם את הטקטיקס שעשיתי איתם, את התוצאה שעשיתי. זה נכון? בואו נחזיר לפה ולפה ולפה ולפה. עכשיו, קסטום טקטיקס, קוסטום טקטיקס, מה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. 4-2-3-1, ברקאמפ, בסט, אמבאפה, ויארה, דיונג, ניימאר, ככה. ו טקטיקס גטינג ביאנד לנאמר, פרי רום וקאמבק און דיפנס לדניס ברקאמפ, סטיי בק וקאבר סנטר לויארה, סטיי בק וקאבר סנטר לדיונג. נראה לי ששבוע הבא אני אוסיף קאט פאסינג ליינג, נראה לי, אני רוצה לנסות את זה, אבל כרגע זה היה על בלנס. סטיי בק וסטיי בק לשני המגנים, וג'ורג' בסט ואמבאפה קאמבק און דיפנס בלי עוד הוראות מסוימות. ו כדי ליהנות יותר מהמשחקים, במשחקים שאני בפיגור בעצם, 4-4-2, פרסט אפטר פוזיישן לוס ולונג בול, אנחנו משחקים ככה. קאמבק און דיפנס לברקאמפ, לניימאר גטינג ביאיין בגלל שהוא טיפה יותר מהיר אז הוא יכול להיכנס, לויארה ודיונג אותו מראות, סטיי בק וואל אטאקינג וקאבר סנטר, גם למנדי ולאמבאבו סטיי בק וואל אטאקינג לשתיהם, ו לבסט ואמבאפה קאמבק און דיפנס וגט אינטו דה בוקס פור קרוס לשתיהם, גם לאמבאפה וגם לג'ורג' בסט. לא לשכוח בלנס, כי מי שלא ראה עדיין אולי לא ראיתי את זה טוב, 4-2-3-1 בלנס בלנס. וזה היה הטקטיק שלי שנייה לפני הפרסים. יאללה, אז פרסים השבוע לא שיחקתי רייבלס בכלל, אני מאמין שזה יהיה רנק 3. כן, 42,000 קוינס שזה כלום ושום דבר, ניקח כמובן חבילות, הפעם אני לא אלחם על 42,000 קוינס. יש לי חבילות של ריאו פלייר ספקט ומגה פק שהתווספו לחבילות של האליט 1. כמו שאתם רואים, האריה העוף שלנו חזר, אני מקווה להחזיר אותו כל שבוע, פשוט צריך לשחק יותר רציני, זה הכל, ולא לזלזל.
אז כל שבוע יהיה לנו את האריה הזה, אליט אחד, שלושה שחקנים אדומים, פלייר פיקס, שתי חבילות של פרימיום טים אוף דה וויק, שתי חבילות של 125,000 קוינס ו-2,000 נקודות לפוד צ'מפיונס הבא. אז שנייה לפני שאנחנו מתחילים את כל האדומים וכאלה, אני רוצה לעבור על הטים אוף דה וויק ולהירשם לפוד צ'מפיונס, לא לשכוח את הדבר הזה, אחרי זה אני מתעצבן. אז נרשמנו כמובן, והטים אוף דה וויק שלנו להשבוע, כמו שאתם יודעים, EA מחזירים טים אוף דה וויק לפעם, אז זה הטים אוף דה וויק שהם החזירו הפעם, דה בריינן, אנגולן, הכי מעניינים פה, ניקולס פפה, קוליבאלי, יהיו בחירות נחמדות, לא יותר מזה. זה הבחירות שלנו בעצם לאנגולן, דה בריינן, ניקולס פפה, לוקאס מורה, זה המעניינים. למטה אין לזה מישהו יוצא דופן, כן, אין מישהו יוצא דופן, אז מי שאני רוצה לקבל ממש מקום ראשון זה לאנגולן נראה לי. או לאנגולן או דה בריינן, לא משנה לי, אני אקח את שתיהם באהבה. פפה יהיה נחמד לנסות אותו, לוקאס מור אותו דבר, ואולי קוליבאלי, קומן ואיניאק, עם כל הכבוד אני לא נראה לי יגע בהם. ויאללה, הגיע הזמן ללכת לפלייר פיקס. אולי הפעם יצא לי אדום שאני אצטרך, אולי ל-SBC של וידל, אני לא יודע, נראה אם אנחנו נעשה אותו. ופלייר פיקס ראשון, קדימה, קדימה, יהיה קדימה. קיבלנו פה את פרייזר או דבושי או... לא משהו את הדופן, ניקח את פרייזר, רייטינג גבוה, אני אף פעם לא מצפה לכלום מהאדומים, במיוחד לא השבוע, גם ראיתי איזה בחירות יש. אני ממש אשמח לנאנגולן, בוא נראה, פלייר פיקס מספר 2, נאנגולן אולי, נאנגולן, קומן. אוקיי, קומן זה חילוף לא רע בכלל, ניקח אותו. ופלייר פיקס אחרון, נאנגולן, או דה בריינן, קדימה, יהיה מישהו, אחד מהם זה ממש יעזור לנו, זה יהיה מגניב. קדימה, קדימה, קדימה. אוקיי, כרגיל, שום דבר. ניקח את פאביאן שר, פרייזר, קומן, ובוא נראה רגע את הקלף של קומן. לא, הוא שלוש ויקפות, הוא אפילו לא שליש כחילוף. טוב, נמשיך הלאה, אין מה לעשות, נמשיך הלאה. יש לנו כמעט 400,000 בצד, כמה שחקנים למכור בקלף, זה כמעט 500,000 בצד, זה תקציב לא רע בכלל לבניית קבוצה חדשה, שהרבה מאוד שחקנים הולכים להימכר פה. אז אנחנו נתחיל עם החבילה הראשונה, זו תהיה החבילה של המגה פק. קדימה, EA יגיע הזמן, אולי יביאו לנו משהו טוב. לא יצא לי ווקאוטים ודברים כאלה הרבה מאוד זמן. גם עכשיו זה לא ווקאוט, זה ספרדי, זה שוער, וזה איקר קסיאס. הרבה מאוד זמן לא יצא לי ווקאוט או משהו שבאמת רלוונטי, או לפחות איזה חודשיים, אריולה גם נחמד. אותם אני שומר, את כל אלה אפשר להוריד בקוויקסל, אותו זה קריטי. וחבילה שנייה של 50,000, יש לנו פה באמת חבילות מעניינות, אולי נפגע פעם אחת במשהו מעניין. בוא נראה, חבילה של 50,000. ווקאוט, אוקיי. צרפתי זה תמיד טוב. בלם אולי ורן? מי זה לפורט? אוקיי, לפורט. לא, ורן לא ווקאוט נראה לי, ורן לא ווקאוט, לפורט. צרפתי ובלם זה תמיד כזה בס, אה? אבל ווקאוט זה תמיד נחמד, כמה הוא שווה? שווה קצת, מעולה, הוא 30,000, זה כבר ממש סבבה לגמרי, לא מתלונן. ואת כל אלה נשלח למעלה, או קוויקס זה לא משנה. חבילות של 100,000, קדימה יאי. תעזרו לנו, קדימה חשוב מאוד. יאללה. ובשביל לשפר את הקבוצה, בשביל כיף לצופים, בשביל דברים כאלה, קדימה, משהו כיפי. יאללה. ווקאוט, זה כבר טוב. מה זה? זה ברזילאי זה טוב, שוער. סיטי זה אדרסון, אוקיי. מקווה שיש משהו בפנים, אולי סון, נכון? סון זה הכי טוב שאפשר כאילו לצפות למשהו בפנים. אדרסון זה כבר ווקאוט שני, זה לא רע בכלל, יכול לצאת הרבה יותר גרוע. ופיזי לא, בפנים אין כלום, אולי פה בדופליקייט גם אין כלום. נעלה אותה למעלה, את אלה כבר נוריד למטה. יפה, אז חבילה שנייה של 100,000, כרגע אנחנו סבבה לגמרי. אדרסון, זה בטח עוד איזה 20-30,000, זה כבר איזה 60,000, בלי שאר הקוקסלים וכאלה, זה נחמד. אנחנו מתקדמים לסכומים יפים מאוד לשיפור כסף בצד. יאללה, חבילה שנייה, ג'אמבו רר פלרסקי, קדימה יהיה. ווקאוט, ארגנטינאי, מה זה ארגנטינאי? זה חלוץ, זה יחסה ביחסה.
זה מגעיל. פונס מורי, 84 אינפו, כי ידעתי שזה ווקאוט אינפו, אבל מגעיל. אם זה הבלגי זה היה נהיה מעניין. אולי יש משהו בפנים חשוב. אוקיי, עוד אינפורם, זה נחמד, גם דמבלה בפנים, סבבה, סאול, גם, תדעו לכם שזה חבילה לא רעה בכלל, אני באמת ראיתי הרבה יותר גרועות, ההוא גם עוד 10,000, ושתי אלה, אני מאמין שהם 10,000, כן, זה 10, 20, 30, איזה 40,000, בכיף, כאילו, החבילות של המאה יחסית הפעם היו בסדר, באמת שהם היו בסדר גמור, יחסית לחבילות שאני אוכל פעם. ופה אני כנראה אקבל פעמיים קוויקסל, אלא אם כן יבוא איזה נעים גולן, יבוא איזה דבריינה. קדימה, ווקאוט בלגי יהיה נחמד, או ווקאוט בכללי. בואו נתחיל מווקאוט קודם כל. נראה, סתם באמצע הסרטון, זה עוד לא היה לי. אין ווקאוט, CM, צ'לסי, זה בטח הכישרון הזה, מואנט הזה. זה נחמד לקבל אותו, אבל רגע נשמור את השלוש האלה. נשמור אותם. אחרי זה נעיף אותם לטרנספר, זה 30,000 כבר מובטחים. וחבילה שנייה של פרימיום, Team of the Week Moment. הפעם הם עשו לזה הדמיה, זה נחמד. אולי יהיה ווקאוט, בואו נראה. יהיה ווקאוט, בלגי, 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 צרפתי, צרפתי, אין לי מושג מה זה. זה קומן, קומן זה נחמד. אני לא זוכר אם הוא עולה משהו. לא נראה לי שהוא עולה משהו, אבל זה נחמד, זה נחמד. זה לא רע, אחד תתקבל הרבה יותר גרוע. אין מהם גולן, אין דה בריינה, אבל זה נחמד, אני מאמין שהוא עולה לפחות 30,000. גם פיזי זה לא רע. הוא עולה 70,000, זה מצוין. אוקיי, זה מצוין. ואני מבסוט מזה. אני מבסוט מאוד מהפתיחה הזאת יחסית. כן, כן, פרסים לא רעים בכלל הפעם. היה לי פעמים הרבה יותר גרועות. וזהו, חברים. אל תשכחו. לפני שאתם יוצאים מהסרטון הזה, מי שעדיין חדש ולא נרשם לערוץ שלי, אני אשמח שתירשם אם זה מעניין אותך או אותך. אל תשכחו ללחוץ על כפתור הסאב, להפעיל פעמון, ונתראה בסרטונים ובלייבים הבאים. יאללה, ביי חברים.